דיברנו כבר בשנים הקודמות על ההלכה הזאת בתע"ב, שיש עניין שבן אדם יהיה לו כלים נעים על השולחן. יש אדם ששואל שאלה כזאת, יש לי כלים לא נעים, אבל יש לי חבר שנוסע נוסע מחוץ לבית. האם יש עניין שאני אשאל מהכלים של פסח שלו כדי לשים על השולחן שיהיה לי כלים נעים? האם השאלה תועיל לי? זה יתפוס משהו? או לא. אז אני, כמה שזה נראה לכם פשוט, התחבטתי הרבה. כי בשולחן ערוך כתוב שאם יש לך משכונות של גוי אצלך, אתה יכול לשים אותם על השולחן. מה זה משכון? תגידו אתם, מה זה משכון? זה שייך לו. זה משייך לו, אבל זה בזכות הלוואה שלי. זאת אומרת, יש לי בזה איזושהי... אחיזה. אחיזה. הוא לא אמר תשאילו כלים. במצרים מה היה? שאלה אישה משכנתה מגירת ביתה. עכשיו, לשאול כלים זה דרך חירות? לא. לתת פקדונות, להשתמש לא בפקדונות, במשכונות של גוי זה דרך חירות? כן. כן, כי הגוי חייב לי כסף, ואני משתמש בפיקדון שלו, זה דרך חירות. אז לכן אני חושב שהשאלה היא לא כל כך... נמצא שאני נמצא קניין, כאילו המשכון, הוא לא יקנה לך אותו. כשאתה שואל, הוא שלך, אתה כן יכול. זה קניין הוא שלך. מבחינת השימוש. אז זה שלי, מה? נכון. אז זה משנה... נכון, אבל פה השאלה היא לא הייתה על השימוש, אלא אם אני, יש עניין שאני אלך ואשאל. אני חושב שההליכה לשאול היא עצמה לא דרך חירות, זה לא העניין. השאלה הרבה שאלים, אדם שמתחיל בנזק על הכלים האלה, אז זה כן מראה שיש לו... אני אגיד לך, אתה מתחייב בנזק גם על האופניים של השכן שנמצאים למטה והן לא מושאלות לך ואתה הזקת להן. לא רק על מה שאצלך, גם על מה שלא אצלך. יותר נתפס, יותר פיסטי. כן, הוא נתן לך רשות להשתמש. השאלה היא אם שאני שואל כלי לשימוש, זה דרך חירות. תגידו, אתם רוצים עכשיו, יש בחורים שיוצאים לפגישה, אז הם רוצים שיהיה להם רכב יפה, לעשות רושם. אז תגיד, כשאתה שואל רכב ממישהו ויוצא לפגישה, זה דרך חירות? זה לא בנבדה. זה לא בנבדה. עד שאתה מדבר על גניבת דעת של הרכב שלוקח לפגישה, אני אספר לך סיפור על גניבת דעת הפוכה.